הבית נבנה על ידי משפחה יהודית בשם פרנס שברחה מהאינקוויזיציה בספרד. ב-1517 הם כנראה היו בוני החומה, חומת ירושלים נבנתה 3 שנים לאחר מכן, והבית שרד את כל רעידות האדמה. את זה לא ידעתי כשקניתי. ובבית הזה עצמו גרו פה יהודים דורי דורות, עד שבמאורעות 38 חדרו פה ערבים, רצחו את האימא בחדר הזה, ואנסו את הבת לעיני האימא, והשתלטו על הבית עד מלחמת ששת הימים, שזה נכבש חזרה על ידי ישראל. ואז גרו פה, התחילו לשקם את כל הבתים פה ברובע, וגרה פה בחורה שרצתה למכור את הבית, שממנו מהוריה קנינו את הבית הזה. תפסיק את זה. איך ידעתם שזה מ-1500 וזה? איך גילית? פרופסור מהאוניברסיטה העברית היה פה בסיור, ואני שאלתי, והוא היה מומחה לכל מה שקורה פה, ואז שאלתי אותו על הבית שלי, אז הוא אמר שהוא מכיר אותו מצוין, הוא תיאר לי מהרחוב, את הכיפה, את הכל. זאת הכיפה, אחת משתי הכיפות הכי גדולות ברובע. ואני שמעתי מהערבים סיפור שזה יהודים גירשו את הערבים במלחמת ששת הימים. ואנחנו באים להתנחל, אנחנו מתנחלים, ואז התברר איפה שלא מתנחלים ולא כלום, אלא פשוט מאוד, בית שהיה תמיד שייך ליהודים, והערבים פשוט השתלטו עליו ברצח, מה שסיפרתי. ואז הוא אמר, הוא סיפר לנו את כל ההיסטוריה, שזה נבנה בשנת 1517, יודע בדיוק. מה עשית פה בתור אדריכל? איך הצבת את הבית? כן, כמה שהבית הזה, בשביל הערבים, הוא משמש בית היסטורי, משנודע לי הכל בדיעבד, שפאטמה ברנאווי, שהייתה אחר כך שרה בממשלת ערפאת, היא הייתה גרה פה בתור בחורה יקושית קטנה, שהיא הייתה המחבלת הראשונה, היא לקחה מהבית שלנו חומר נפץ, והלכה לקולנוע ציון במרכז ירושלים, ופוצצה שם את הפצצה, היא לא התאבדה, אלא רק פוצצה, ותפסו אותה, היא הייתה בבית סוהר הרבה מאוד שנים, ויום אחד נודע לי שהבית הזה הוא הבית שאצל הפלסטינים הוא נחשב בית היסטורי, מפה התחילה האינתיפאדה, מבחינת ההיסטוריה המדוברת שלהם. מבחינה אדריכלית, מה עשית פה? אני מבחינה אדריכלית רק פתחתי פתח בתקרה של עברור של הכיפה, ועשיתי עוד נישה שאתה רואה אותה מצד שמאל, רציתי לעשות כוך שינה, אבל התברר שיהיה שם מאחור ארון של שכנים, אז לא יכולתי, ואז בתוך הקיר האחר, שהוא עוביו כ3 מטר, חצבנו את כוך השינה שלנו שצילמתם, שראיתם. אנחנו בעצם ישנים בתוך הכוך הזה, ויש לי קוריוז הוא ש... משה שמיר, הסופר, שראה את זה, הוא היה חבר שלנו, הוא נשכב על המיטה ואמר, אני מרגיש כמו ברחם אימי. זה השקט הזה, הדממה הזאת. וגם עשיתם את המדרגות. מה? את המדרגות? המדרגות. המדרגות, הייתה לי בעיה איך אני מתגבר על 6 מטר לעלות על הגג, בלי להפריע לשכנים, בלי לעשות כאן, בלי כל הקשיים. וזה לקח לי, זה היה קושי עצום ותכננתי את זה, חשבתי שהמצאתי מדרגות ב-Human Engineering, בהנדסת אנוש מסוימת. ורק אחרי שגמרתי את הכל, איזה שנה, 2 שנים לאחר מכן,